בגלל הגלים יש כל פעם קטע ליד החוף שהוא בסדר, אבל החריצים האלה שיש בפעם הראשונה שהגענו לפני איזה 5 שנים היה שם נדיעה, היה שם נדיעה של חומר שחור עם רעש של ארז, אתה על החוף? עברת את עין גדי? אז אנחנו ממש פה קצת אחרי עין גדי. תלך על החוף, על קו החוף. איפה אנחנו? על קו החוף, אתה לא יכול לפספס אותנו. איפה אנחנו, נאמן? איפה אנחנו? בין עין גדי לבין מצדה. במתנה. אתה רואה אותנו? ברוסיה. אוקיי. אז בוא נחכה רגע עד שאני אראה אותך. לפני זה לא היה משהו. אבישי לויקי התקינו, איך קוראים לו? פררה התקין לו. איפה הוא? הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא על האף שלנו. אה, ארז, אוקיי, אתה רואה אותנו? בבקשה. ארז! יש פה קפה, אתה רוצה קפה? פה יש קפה, אני אחרם לך. דיברתי לו אחרי החריצים. יש להם בניין שאני כבר לא יכול להתאפק עד יום שני בשביל להגיע לשם. איזה בניין, אתה נכנס, תקבל כזה טאג של משחר. יש תמונות לא נורמליות במסדרונות.